מקבל מכה פיזית, ואחרי זה, זה עוד פעם, אני עוד פעם חווה שזה כואב, ותשים לב שגם כשאתה מתעסק עם משהו שמטריד אותך, המחשבה חוזרת לזה, מנטלי. כי בעצם התשומת, זה מושך לה את התשומת לב חזרה, עוד פעם ועוד פעם. זה גם נראה אמיתי באותו רגע, בדיוק כמו המכה. היא נתקעת על זה. יש משהו שמטריד אותך, קרה איזה אירוע. פעם אחת הוא קרה, הלכת ממנו. עכשיו, יום שלם, יומיים, שלושה, התודעה חוזרת עליי. למה זה קרה, איך זה יכול להיות, זה קרה, זה לא בסדר. היא מחיה את זה עוד פעם ועוד פעם. זה בדיוק כמו לחזור לאיזה תחושה עכשיו. פה היא עושה את זה כאילו היא משהו גשמי. שם היא עושה את זה הכל במופשט, סביב משהו גשמי. אז היא עושה את אותו דבר בחלום. היא חולמת את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. היא תקועה על זה, נכון? מה ההבדל? אחרת שזה קוי, כאילו יש פה איזשהו פיזי, יש פה פצע. זה רק התפיסה, הפרשנות. זה שהיא מתעסקת עם זה, ההתעסקות, הפצע הזה יכול להיות פחות מכאיב מההתעסקות שהוא מנטלית שמכאיב כל כך. ולכן... אז איך משתחררים בעצם? איך משתחררים מזה? אי אפשר. ברגע שהיא נתקעת על זה, את כל פעם לפגוש אותה ולעבוד איתה, וזה מה ש... קורה, כשעובדים עם התודעה והיא נהיית מאומנת, קל להסב את תשומת הלב, כן. וגם כשחוקרים אותה ורואים שזה לא אמיתי, ומסיבים את תשומת, אין לה יותר אנרגיה לחזור. אחרת, היא לא מפסיקה, היא לא תעצור. וכמה שלא תתנגדי לזה, לא תוכלי. בגלל זה, אז בהתחלה קשה לשבת, קשה לחקור, קשה להחזיר את ה... רק ככל שזה יותר מיומן, זה כמו שריר. אין מה לעשות. זה המעמד שאחרי זה פתאום, משהו שקודם, התודעה הייתה מתעסקת עם זה יום, יומיים, שבוע, שבועיים, היא אולי מתעסקת עם זה דקה, שתיים, ואולי אפילו שנייה וזהו, וזה נגמר. כן, זה הולך ופוחת ההתעסקות. עכשיו, מתי תחזור להתעסק עם עוד משהו שאתה באמת נותן לו משמעות? ואם היא חוזרת ומתעסקת, זה אומר עדיין שם לא עשית מספיק עבודה. אתה עדיין בהזיה קלה. כי אני מוצאת את עצמי חוקרת. כשאני נתקעת, אני חוקרת. זה טוב. כי ברגע ש... כל הזמן אני חוקרת. כל הזמן, אבל עדיין, לפעמים זה לוקח זמן. אני שיתפתי היום גם, כן. כל מה שיש לנו זה זמן. כן. ואם אנשים לא יבינו את זה, כן. הם יבזבזו הרבה זמן. שהוא כן. בעצם... אנחנו לא הולכים לחתוך את הזמן, אנחנו הולכים להשתמש בזמן וככה תודעה, בגלל שהיא יצרה הזמן, היא מתמזגת חזרה למקור. רק מה שקורה, את הזמן, מה עושים בזמן הזה, זה אומר איפה תשומת לב ומה התודעה עושה. כי אנחנו יוצאים מהבית הזה ונלך 12 שעות ונחזור הביתה, אנחנו באותה נקודה שיצאנו ממנה, חוץ משהיו כל מיני חוויות שהן כלום נשארות בזיכרון, 12 שעות, יש פחות 12 שעות. זה המצב. מה ב-12 שעות האלה? אדם קם או שם את תשומת הלב, זה מה שיש לתודעה. אין לי יותר שום דבר. לכן, אדם נאור הוא את מלוא הזמן, הוא הקדיש לזה. הוא לא הקדיש חלקית מהזמן לזה ושאר לחלום. לא. אף אדם שנאור, לא תראו שהוא הקדיש חלקית. זה לא. הוא הקדיש את מלוא הזמן על עצמו, על חקר העצמי, וכל השאר מינימום. פנקשני. זה מה שדיברת על דני מאוסטרליה? איך הוא עדיין עסוק במשהו אחר ולא בזה? אני לא יודע על לגבי דן. אתה אמרת זה, הוא מתעסק ביומיום במקום בזה. כי הוא מתעסק גם בזה. אני לא יודע. אני לא יודע.
רק את לא צריכה לצאת לדן, לדמיין אותו, תסתכלי על עצמך. כמה במשך היום. היום... כי אנשים אומרים, כן, העבודה היא לא מדידה. אני אומר, לא נכון. היא מאוד מדידה. היא מאוד מדידה. כמה שעות הקדשת את תשומת הלב לזה. עכשיו, זה לא אומר כמה שעות ישבת. כי יש כאלה, את יכולים להיות בתנועה. אני פגשתי כבר מישהו. הוא ממש, הוא זז. הוא יושב הרבה שעות על הבוקר. יש לו ממש רוטינה. הוא יוצא. הוא יכול להיות בתנועה, רק הוא לא ממש זז. מה שזז זה הגוף הפיזי. הוא נח בתוך עצמו. ואחרי זה הוא חוזר חזרה. רק הוא... לכאורה מי שיגיד, וואו, הוא יהיה איתו, וואו. נסענו 8 שעות ברכבת, הוא נסע מחוף המערבי לחוף המזרחי, הוא לא זז. כן. הוא איפה תשומת לב? כי עצמו. הוא חקר כל הזמן? או שהוא נח בתוך עצמו. חקר עצמי זה כשהתודעה נחה בתוך עצמך. אז זה מדיד. בגלל זה אני אומר, אוקיי, יש מדיד, אתם רוצים מדיד? יש 6 שעות ביום. זמין, קשה לכם לבד עם עצמכם, לפחות את 6 שעות, סוגר סביב זה. מה זה אומר? נשארים סביב הנושא. קוראים, קשקשים קצת, חוקרים, יושבים בשקט וחוקרים. כל אחד למומנטום. כמה מישהו רוצה יותר? יופי. זה לא יצרות. זו מחשבה שהייתה לי היום. אוקיי, בהתחלה... זה מה? לא שמעת. היא לא יוצר תלות. אוקיי. אם משהו יוצר בי ההשראה, אני הולך לי, מה זה להתעלות על זה? עד שאני אוכל לבד, בלי שזה, אני בטח שהולך להתעלות על זה. אני זוכר לעמוד שעה ביום, הייתי נוסע 20 דקות למורה, הוא לא היה עומד, הוא היה עסוק. הייתי כל יום עומד, מדיטציה שעה. לא יכלתי לבד לעמוד. נסעתי 20 דקות, בשביל לעמוד, זה לא בדיחה, הייתי, גרתי במקום, מה זה יפה, על קניון, הייתי יכול רק לצאת ולעמוד שעה. לא, נסעתי לתוך העיר, 20 דקות, באתי לפארק, מה זה רועש, איפה שגרתי הרבה יותר שקט היה. דפקתי לו בדלת, או הוא ידע שאני בא בשעה מסוימת, הייתי כבר נעמד, הוא היה פותח את הדלת, מציץ, סוגר. אני הייתי יודע, הוא יודע שאני עומד, ואני יודע שאני יודע שאני עומד עכשיו שעה, אני מחויב עכשיו, כן? ככה כל יום. הייתי נוסע, כי היה קשה לי לבד לעמוד שעה. והייתי מתחיל לעמוד, ופתאום הייתי נזכר במשהו, מה זה חשוב שאני צריך לעשות? אז יצרתי תלות, השתמשתי יאמן. בזה. כן, זה כמו גלגלי עזר, כן. עד שאתה מתחיל לרכב כן, לבית. כן, נכון, מה רע? הרי כל דבר, אנחנו משתמשים בכל דבר, אם משהו יכול לתת לנו השראה, אנחנו משתמשים בו, הרי האדם רואה שזה בינו לבין עצמו, זה מתחיל ונגמר בינו לבין עצמו. גם הנאור הכי גדול לא יכול לעזור לאחר לעשות את העבודה. הוא רק יכול לתת השראה, הוא יכול לתת לו מין איזה מבנה שיתמוך בו, כי הפיתויים הם כל כך גדולים. ולידו הוא לא יתן לך, הוא יחתור, הוא יקצץ את הכנפיים. כן? כמו לציפור. מה עושים ציפור שלא טוב? חותכים לו את הכנפיים. אז כשהייתי ליד, נגיד, אדם מסוים, כל המחשבות או כל היציאות לא בכלל העזתי לחשוב עליהן. כי כל הרצונות, אני נשאר לידו, אוקיי, רוצה? ומה, אני עכשיו אלך? לא, אני פה באתי, טסתי די רחוק בשביל להיות ליד. אז כל הרצונות, לא נתתי להם יותר ביטוי. כן? חתך. אז זה בעצם תמך. רק אולי זה היה תסכל בהתחלה. אז בלימדנו, אני שילך קצת, אני אוכל לחתוך יעשה מה. מה שאני רוצה, מה שאני אוהב, מה שאני רגיל, מה שאני... מה זה עולה כשעושים ניקוי? אחרי שעושים את השלב של הניקוי גם. כאילו דפוס דומה אני חווה כשעכשיו סיימתי עוד איזה 3 שבועות של ניקויים.
אז כשיש את המתודה, אז זה עוזר. אז כאילו, אז אני תלוי במתודה, כי זה עוזר. אז כשזה נגמר, אז המשפט היא קצת... בסדר, זה עוד פעם כמה המשיכה, זה דברים שמזדקחים בעצם. אז לא יעזור, בגלל שהתודעה היא עצלה והיא חמקמקה, היא חייבת מבנה, חייבים לסגור עליה, גדר אותה. מה זה לגדר? לסגור עליה מכל הכיוונים. כשתוחמים עליה מספיק, מה שקורה, היא מתחילה להבין שלא שווה לה לצאת, הרבה יותר טוב לה לנוח. ככל שהיא יותר נחה, גם אחרי זה, כשכבר משחררים את הגדר, אין לה עניין לצאת. כן. עכשיו, זה מסה קריטית. זה מסה קריטית כבר. היא מסה קריטית. לא יעזור. ובגלל שהאנשים הנאורים ידעו את זה, אז גם הם הכינו אדם להיות 3 שנים בשתיקה, לבד. והוא נמצא בבית, מביאים לו אוכל, הוא לא צריך לדאוג לשום דבר. פתוח הבית, הוא יכול בכל רגע נתון לצאת מהדלת וללכת לעיירה. רק הוא 3 שנים מחויב להישאר בבית, לא לצאת. והאנשים מדווחים שהדבר הכי קשה שהיה להם, זה לא לצאת מהבית וללכת. הם היו מתים. ברגע שיצאת מהבית והלכת, זהו, נגמר. ואף אחד לא אומר להם, אף אחד לא מחזיק אותם, אף אחד, זה בינם לבין עצמם. וזה אותו דבר, זה, אם אני אקח את אותה אנלוגיה, זה ברגע שהתודעה יצא ונצמדים למחשבות, יצאת מהבית. זה רמנה אומר, במקום להיות, אתה רץ בשמש, חם, מזיע, מחפש צל. נח 5 דקות בצל, ואז יוצא עוד פעם לשמש, ועכשיו מחפש מקום חדש לנוח בצל. החכם נח בצל, לא זז מהצל יותר. זה אומר, יש בו משהו כל כך חזק, שלא משנה כמה שהתודעה יוצאת, והיא גם אצלו יוצאת. כל ההתניות צפות לא בדיוק כמו לכל אחד אחר. יש בו משהו כל כך חזק, שלא משנה מה, הוא לא הולך לנוע, הוא לא הולך להצמד אליה. וכשמבינים את זה, ואחרי זה אומרים, וואו, הבן אדם הזה, הוא כבר לא בן אדם. הוא התעלה. זהו, הוא לא בן אדם יותר. הוא זה. באופן מלא, מוחלט. ומי שבא מהצד, אז יכול, הוא עושה טקס. הוא לא מבין מה בכלל נדרש לעבודה הזאת. הוא לא מבין. גם השקט, אתמול יצאת, שיתפתי, התודעה רוצה לחוות את השקט, רק כשהשקט מתחיל להתגלות בעוצמה, התודעה מתה מפחד מהשקט הזה. זה יותר גרוע מתרגול. כי כשהיא בתרגול, עוד היא עסוקה, יש תחושה עוד אני קיים. בשקט, כן. זה כל כך רועם, שאין יותר אשליה לא יכולה להמשיך להתקיים בשקט הזה. אז מה שקורה לה, היא בורחת, היא זזה, זה כמו שהיא זזה מסטינס, היא זזה מהשקט, ותודה רבה. עכשיו, זה היה להחזיר אותה. ברחה, לא נורא, היא לא תלפו את הכלב, תחזור. לא משנה, תחדוף אחרי הפוסט או תחזיר אותו חזרה. בסוף היא נכנעת, לא יעזור לה, כי היא אשליה. כל רעש? כל רעש? איזה רעש? אתה אומר להחזיר אותה לשקט. כל רעש... כל מחשבה, כן. כל מחשבה. הרי כשיושבים מחשבה מופיעה, איך שהיא מופיעה. מי חושב? אני. ללא המחשבה מי אני. או ישר זה... ללא המחשבה מי אני, וכששקועים מספיק בעצמך, כשהמחשבה עולה, רק השאלה מי אני מחזירה אותה. כן.
אני עושה אנלוגיה לסיטואציה שאני יכולה להיות מאוד מרוכזת בעבודה, ויש מלא רעש מסביב. הוא לא קיים. אנשים, הוא לא קיים מבחינתי, אין לו שום מעט בכלל. נכון. זה אומר ריכוז. רק הריכוז הוא החוצה. הריכוז הוא החוצה לעבודה. אוקיי, אוקיי. הריכוז נדרש להיות פנים. כן. והריכוז החוצה כבר תורגלנו. חלק פחות, חלק יותר, חלק... גם זיהיתי שריכוז החוצה, אנשים שמאוד מרוכזים החוצה, זה לא מחייב שהם יצליחו להתרכז פנימה. פעם דמיינתי שזה ככה, ואנשים אמרו לי, אין מצב, אני לא מצליח לך להתרכז פנימה, להתרכז החוצה, להתרגל משהו 6 שעות, 8 שעות, יש להם את המשמעת. לעצור ופנימה לא מצליחים. אז ראיתי שזה הפלא ופלא מסתורי, אין, לא יודע. היו לי כל מיני רעיונות, דמיונות שם. פגשתי, ראיתי שלא פוגש את הרציב. אני איבדתי אשתונות בשקט, פתאום שחוויתי שקט אמיתי. אני ראיתי שהשקט שהוא בעוצמה, אז התודעה משתגעת. הפנתי לגמרי. היא משתגעה. בהתחלה. כי היא רק בתגובה, היא ניבלת. כן. ניבלת, מנסה לעשות הרבה רעש. אם היא מצליחה לגנוב את תשומת הלב ויוצאים איתה, זה ב... Living with the Himalayan Masters, הוא אומר לו, זה או עכשיו, או שאתה מתעשת על עצמך, או שאתה מפסיד. זה אתה מפסיד עכשיו את הקרב של החיים. אתה נכנס לחלום ומאמין שזה אמיתי או שאתה מבטא? והוא ויתר. הוא היה ילד, הוא ויתר אז. הוא רצה לאכול, הוא לא היה מוכן לוותר על האוכל שלו. פעם ביום שהוא אוכל, ואז בא מישהו שארבעה ימים לא אכל. הוא אמר לו, תן לו את האוכל. הוא אמר, לא, לא מוכן. הוא אמר, איזה מין חמלה, אתה לא נותן לו את האוכל, לא אכל. לא אכפת לי חמלה, לא אכפת לי זה, אני רוצה לאכול את האוכל. הוא היה ילד, נער, אני לא יודע. והוא אמר, אם אתה לא נותן לו, אני מצווה עליך לתת. ובסוף הוא נתן לו. ואז אותו אדם נאור נתן לו ברכה, שהוא מספר שזה ליווה אותו כל חייו, הברכה. מה הברכה? יש דבר כזה, לברך מישהו? בטח. מה הברכה? הברכה שהוא נתן לו זה שהוא לעולם לא יחווה רעב עד שהאוכל לא יהיה לפניו. ומאותו רגע הוא לא חווה יותר רעב. רק כשהיה אוכל לפניו, הוא הרגיש רעב. זה הכוח שאדם שהוא כולו מבוסס בעצמי, המילה שיוצאת ממנו כל כך חזקה, יכולה להדהד בתודעה עד שהיא נעלמת. שהיא נעלמת. זאת אומרת, הברכה היא עושה עבודה על התודעה, כי הרי... אין פיזי גם פה, זאת אומרת, שזה גם משמעותי. לכן זה בעצם יכול לקרות, כי זה בתודעה, הכל יכול לקרות. כן, זה, התודעה בעצם מאירה את עצמה מהחלום. תשימו לב שגם בחלום היא מאירה את עצמה מהחלום. אתם לא יכולים להחליט להתעורר. היא מתעוררת מהחלום. בגלל זה אני... חושב, אני לא יודע באופן ודאי, כי עוד פעם זה כוח של האשליה, אף אחד לא חווה שהוא מת בחלום. הוא מתעורר מהחלום, לפני שהוא מת. פעם אמרת את זה, למה? התודעה מאירה את עצמה, כי היא לא יודעת מה זה מוות. היא לא יודעת מה זה מוות, ובגלל שזה הכל דמיוני שם, איך היא תדמיין מוות? היא לא יודעת מה זה, אלא אם היא פתאום תעשה איזה הלוויה, טקס. כן, טקסים יש. כן. טוב, זה עדיין לא אמר, טקס זה עדיין לא אמר. כן, בדיוק. יכולה לדמיין טקס, היא לא יכולה לדמיין את המוות. נכון, כי היא לא יודעת, מחשבה לא יודעת מה זה מוות. כי היא גם לא חווה דבר כזה. אין לה דבר כזה, זה מופיע ונעלם. הגוף נולד ומת, ברור. גם זה. את זה, כשגוף מת, אנשים בוכים, איזה אבסורד זה.
אני זה לא ברור לתופעה הזאת. אם אנחנו באמת נחקור, מי חושב שאם משהו נולד, הוא לא ימות? אז מה הפוכים שהוא מת? מת. הם רוצים להיות יותר עם ה... אני חווית את זה במזמן, החוטים אותה. והאנשים רצו להיות איתה יותר זמן. היא מתה בגיל 52. ואנשים רצו להיות איתה... אתה רצית להיות איתה יותר? כמה פעמים לא רצית בכלל להיות לידה? הרבה פעמים, במיוחד בשנים האחרונות, זה משהו אחר, אבל בסדר, אבל היו לה ארבע ילדות, ונכדה שרק נולדה, והחוויה הזאת היא יפה, דווקא אני הייתי רוצה להיות עם החוויה הזאת שלי, להיות איתה והנכדה להתפתחת. אולי זה השוויה שלי, או... כן, זה לא עולה, זה השוויה. אבל לאנשים אחרים. או לאימא שלי, שהיא בת 88, אומרת, למה להיות... היא אומרת, למה זכיתי לראות את ה... שמכניסים את הגוף של הבת שלי לחוק? זה עבר מאוד פח, עשה לי אפקט שהיא אמרה את זה. מאוד נקי. כי בעצם היה לה רעיון שזה אמור להיות אחרת, היא הייתה בחנות. עוד פעם. יש תרבויות שהן בכלל הפוך, כשהגוף מת, הם חגיגה עכשיו, מתחילים. אנחנו חיים בתרבות הזאת. מה זה חגיגה? אז זה רק עניין של תפיסה עכשיו. אגב, גם בתרבות הזאת חוגגים את המוות, למשל היום ל"ג בעומר, זה חגיגות של מוות של צדיק בעצם, של מישהו ש... דווקא אנשים שחוגגים את זה, הם לא הקפופתי שלי, אבל לא נורא, זה... לא משנה, גם בתרבות אצלנו חוגגים. רק בואו נחזור, תבינו כמה התודעה מעוותת. משהו שנולד, מצפים שהוא לא ימות, כאילו זה לא טבעי למות. ומתי? השאלה, מה זה משנה מתי הגוף מת? ומעניין למי זה משנה. לזה שהגוף מת, או לזה שלא? הוא לא בוחר. זה שמת לא בוחר. בגלל זה כביר אמר, כשנולדתי, אני בכיתי. כשאמות, אתם... כשנולדתי, אני בכיתי, אתם צחקתם. כשאני אמות, אתם תבכו, אני אצחק. כל כך קשורים לגוף פיזי. עכשיו, זה לא אפילו האמת, לא קרוב לאמת. אף אחד לא נקשר לגוף פיזי. הוא נקשר לעולם של דמיונות שלו. מאמין שזה האמת, והוא בוכה כי מתנפץ לו החלום. שהוא חשב שהוא כל כך אמיתי. זה בעצם מה שקורה, מתנפץ לך החלום. ויותר טוב שהוא יארס ויתנפץ אם אתה רוצה לדעת האמת. sooner than later כי ככה לפחות אתה תבין שאין מוצא בחלום אתה תאבד את התקווה לקבל להשיג משהו בחלום כי זה אני חושב שאנשים קצת מתבלבלים ואומרים איזה כיף לקייטי היא התעוררה ואחרי זה איזה עבודה היא עשתה רק דבר קטן הם שוכחים 10 שנים בערך, או יותר, או קצת פחות, היא הייתה בדיכאון עמוק. סבל נורא. היא רק רצתה להתאבד, ונמאס לה כבר. כלומר, היא איבדה כל תקווה מהעולם. מעולם, ועכשיו, כשהיא התעוררה, היא הבינה שזה עולם המחשבות. אז היא איבדה את התקווה בעולם המחשבות. אז כשהמחשבות עבדו, עלו, היה בה... דחף אז להתיר אותם. היא לא חיפשה, אולי אם אני אצמד לרעיון הזה, אני אהיה מאושרת. או, ואם אני אממש את זה, ואני צריכה עוד לעשות את זה בשביל שאני אחווה. לא, היה שם מוכנות לעזוב את זה. אז היא בעצם עברה אולי תהליך של איבדה תקווה בחלום, וברגע, כי כשאנשים אומרים, אין לי יותר תקווה, אני אומר, יופי, איזה מזל. אז זהו, אתה תוכל להביט, תסתובב מזה? אתה מוכן
לסובב את מבטך מזה? כי אם אתה מוכן לסובב את מבטך, אתה באמת תזכה. אתה תזכה באמת, בנצח. אז... אפשר גם לבוא לי זה על ידי ראייה של הפגמים. נכון. וזה מה שאביבקה מאוד חזק. שאפשר לבוא לידי ברגע שבוחנים את הפגמים של כל רצון שיש לך החוצה, אתה רואה שאין בחוץ שום דבר חוץ מסבל. אז זה כבר לבד מביא לזה שאין לך... אתה מביא את זה שאין תקווה, וכל פעם שאתה רואה שיוצא לך רק סבל, כל פעם שמקווה שמשהו טוב יצא לך ממשהו, ואתה חוקר את זה ורואה שיצא לך רק סבל, אתה מאבד את התקווה למצוא איזה ענה בלי סבל. אז זה אומר, אתה חושב שאתה תהיה מאושר אם יהיה לך, ושיש לך פתאום אתה קולט, פו, זה לא רק לא הביא אושר, ואם זה הביא אושר הגיע כי מימשת את הרצון, סק שלם של פחדים, תסכולים, כעסים, פתאום מתלווה לזה, אז מה זה באמת הביא? ואז אתה רואה את זה פעם אחת, אתה רואה את זה פה, אתה רואה את זה שם, אתה מתחיל להסתכל, אתה מתחיל לראות שחוץ מסבל, החלום לא מביא, סבל ובעיות. איך הוא אמר, איך שאתה מאמין למחשבה שהיא אמיתית, שני דברים עוקבים, בעיות וסבל מתחילים. אז בעצם תקווה זה הסבל. כי אנשים אומרים, יש לי תקווה לסיים את הסבל, אבל עצם התקווה הזאת היא מייצרת... משמרת את הסבל. כי התקווה היא ציפייה להנאה. כן. הכל. כן. להימנע מסבל. כן, ולהימנע מהסבל. כן. אז לכן, אנה מלאי סוואמי, פה הוא נותן אנלוגיה יפה, ואפשר לקרוא את מה שקראנו. הוא מתחיל, Mind is just a shadow. תודעה זה רק צל. Attempts to catch it and control it are futile. לנסות לתפוס את זה. ו-control it זה futile. לפקח, לשלוט. פייטר, מה זה? קטלני. קטלני. They are just shadows chasing shadows. זה בעצם צל שמנסה לרדוף אחרי צללים אחרים. כן? בגלל זה הפחד לאבד שליטה גורם לנסות להיות בשליטה. כשאתה רוצה להיות בשליטה, אתה מנסה להיות בשליטה. כמה דברים אם מישהו יתבונן. א', יש הוא חווה הרבה מתח, חוסר שקט ופחד. וכשמאבדים שליטה, בעצם חופש, שחרור. רק ביחס לחוויה הזאת שחווים שקט ואז עולים מלא... מחשבות, אז שליטה בתודעה זה בעצם לחקור כל מחשבה, לעצור כל מחשבה ולשאול. השליטה האמיתית בתודעה זה כשהחקירה והצליחה לא מנטלית קורית. אוקיי. זה כי מה שקורה גם בחקירה, כשזה מתחיל להיות, מוצאים, יש מצבים, אפשר, אי אפשר, נהיה כהות, יש כל מיני, שהשינוי הוא מאוד משתנה. אז אל תחשבו שהחקירה תהיה קבועה. ואותו דבר, כי כל הזמן זה דינמי, זה משתנה. אז שליטה אמיתית זה רק שמעוגנים בעצמך. ואז אין מי ששולט בעצם. כי יש רק את הממשי, כן? ואז מה שלא אמיתי פשוט הוא נשרף בתוך הממשי. זה מה שנקרא The ignorance is burned in the light of knowledge. הבורות נשרפת באור האור העצמי. כן? אני רק
כי knowledge, true knowledge, זה עצמי. זה לא מלם. אז הוא ממשיך, you can't control or eliminate the shadow by chasing it. אתה לא יכול לשלוט או להיפטר מצל בזה שאתה רודף אותו. Or by putting a shadow hand on it. These are just children's game. או לשים עליו יד. זה רק משחק ילדים. בוא ניקח את זה לרגע למחשבות. איך תעשו את ההקש הזה? תחזור עוד פעם על המשפט בבקשה. You can't control or eliminate a shadow by chasing it. Or by putting shadow hand on it. אתה לא יכול לחסל או לשלוט צל בזה שאתה רודף את זה או שאתה מנסה בעצם להיפטר מזה. כי המחשבה תרדוף אותך. אם אתה מנסה להיפטר מזה, אתה מחזק את זה. אתה מאמין שזה אמיתי. אמיתי. אם אתה מנסה לשלוט בזה, אתה חושב שעדיין זה אמיתי. כן, שזה משהו אמיתי. באנלוגיה, אני חושב, איך מתפטרים מצל מעילים יותר? האור נושא את הצל. הזווית של האור נותן צל. אתה יודע אם זה חשוב, המחשבה. פה הצל, מה זה? מחשבה. איזה? כל מחשבה. איזה? לא? תודעתית. אני שמאמינה שהיא גוף. כן, אני גוף. בגלל שהיא גוף, יש חפץ, יש צל. ואז כל המחשבות האחרות סביב החפצים של העולם, זה יש להם גם צל. זה מסתיר את האור של המקור. נכון. נכון. זה קצת לא הבנתי מה אמרתם עכשיו. תודה שאני גוף. אז בגלל שהיא נראית, יש לה שם וצורה, היא נראית אובייקט. נכון. אז היא נותנת גם, אז זה צל. כן, אוקיי, בסדר, ברור. כן, זה לא צל פיזי. ברור, ברור, לא הבנתי. אז אז הוא ממשיך. Don't chase your shadow thoughts and your shadow mind with mind control techniques. אל תרדוף אחרי הצל של המחשבות או הצל של התודעה with mind control techniques, עם שליטה בתודעה. Because these techniques are also shadows. כי גם הטכניקה עצמה זה צל. לכן גם השאלות עצמן הן צל. רק השאלות מאפשרות בעצם לפתוח לאור, להעיר, להראות. נכון? לשאלה עצמה אין כוח. זה מה שהיא פותחת ומראה כתוצאה מהשאלה. בעצם במקום עם הצל הזה או חיסה את האור, ברגע שפותחים נכנס אור, רואים, הראייה הפנימית. הראייה פנימית היא זאת שמשחררת מהאשליה. גם אם זה מנטלי עדיין. התובנה. אז למה אומר לא לעשות את זה? התובנה שאתה מקבל זה האור. נכון. אז למה אומר לא? אז למה הוא כאילו אומר אל תחקור? לא, הוא לא אמר את זה. הוא אמר mind control.
כל מיני techniques of mind control. השמות הם לא mind control. לא, אתה לא control anything. נכון? לא רק זה, זה מופיע. אחרי זה אתה בוחן את זה. אתה לא ניסית לחסום שום דבר, או... גם לא תצליח במלך. אז זה אומר שכל גם הטכניקות האלה של חשיבה חיובית וזה, לא עובדות. לא, זה לא עובד. מי שקצת מתרגל, לי יצא לתרגל את זה כמעט 8 שנים, זה לא עבד. זה לא עובד. אז אולי אחד יגיד, זה לא עובד בשבילך. העניין הוא, אם תסתכל על המנגנון, זה אשליה, זה לא עובד. מחזק את האשליה. וזה מחזק את האשליה. הגדול של המחשבה החיובית? מה עשה את המחשבה? אני בסדר, אתה בסדר. כל הזמן לחזק אותך. כאילו, מסתכל על הצד החיובי. רק, אין אחד בלי השני, הם עוקבים אחד אחרי השני ורוטפים אחד אחרי השני. ומה קורה שעולות מחשבות שליליות? זה לא אתה חושב אותם, פתאום. זאת ועוד אחת ואחרת. מה, זה... חשיבה חיובית, פתאום, כי יש אני שחושב אותם, אני בשליטה, כאילו אני זה שמחליט איזה מחשבה עולה. כי מי שיגיד, אוקיי, אני חושב חשיבה חיובית, תגיד לי מה תהיה המחשבה הבאה שלך. הוא לא יכול להגיד, הוא לא יודע. אז איך, אוקיי, אז מה? אז אתה מנסה לשנן, לחשוב בצורה, רק מה, כל ה... ברקע, פינה מחכות לך כל שאר המחשבות. אוקיי. Instead, go back to the source of the shadow mind and stay there. אז הוא אומר, אל תנסה לרדוף אחרי המחשבות או הצל של התודעה וכל מיני צורות של שליטה. במקום תנוע חזרה למקור של התודעה, shadow mind, and stay there. מה זה אומר? תנוע חזרה לנקודת ההתחלה. מאיפה המחשבה? עלתה. וברגע שהיא נעלמת, תישאר בזה. כן? תמקד את זה. שזה בעצם, אנחנו... אני לא יוצא לי אולי להתחדש כל כך, כי אני חוזר לאני וזה ולשיסטה ויבקה ונדואל ורמנה. אתה רוצה להתחדש? לא. לא, אולי לאנשים זה משעמם. אז מה שקורה זה הם כולם מכוונים, הם ב... על אותו כיוון, תצמד לעני, או תחקור סביב העני, תחווה את המקור שממנה העני עולה, תמקד את תשומת הזה, לב הזה. תנועה החוצה, אל תיתן לה להתפתח, תחזור לה, תתמקד בעני, מאיפה המחשבה הזאת עולה, תחווה את השקט, הדממה, תתמקד על זה. גם אם הוא השקט עדיין לא לגמרי מוחלט, או לא זוהר במלוא הדרו, רק זה הנקודה הסופית, הנקודת האחיזה האחרונה של התודעה. כל השאר קורה לבד. אז יש אדם, סוואמג'י, אז הוא שיתף שתתמקד על זה, והוא אומר, זה כמו המים מתחילים to crack את הסכר. הם מתחילים לפקוע את הסכר. ברגע שאתה נצמד ומקד תשומת הלב, מספיק. המים לבד יבקעו את כל הסכר הזה, לבד הכל ייפתח. אתה לא צריך יותר לעשות מעבר לזה שום דבר. כן? אין שם... כי אנחנו מדברים על מצב שהוא לא פעולה מנטלית. כן? ואם זה שקט מנטלי ולא החוויה של מי שם? מה זה אומר שקט מנטלי? ללא... יש לפעמים ש... מצב בין מחשבות שהן... אין מחשבה. וכן ממש את החוויה של מי שאני. בסדר, אז זה... זה נחשב בין אלה שקט מנטלי.
אז זה אין שום דבר אחר שהתודעה יכולה למקד תשומת הלב חוץ מעל זה, נכון? זה הכלו, הרמז, האחרון. ומכיוון שהיא עדיין עולות, יעלו מחשבות, עולות מחשבות רגע אחרי, אז יש להחזיר אותה חזרה. אז הוא ממשיך ואומר, go back to the source of the shadow mind and stay there. When you abide in that place, you will be happy. כשאתה נח בתוך המקום הזה, אתה תהיה שמח. And the desire to go chasing after shadow thoughts will no longer be there. והרצון לרדוף אחרי צל של מחשבות לא יהיה שם יותר. זה אומר, עוד פעם, גם פה, אם אנחנו מסתכלים, מסה קריטית. מסה קריטית. נכון? מה זה אומר? אם מספיק תמקד את תשומת הלב על זה, אתה תחווה שרק שם יש שקט, שלווה, עושר, נוכחות, אמת. כל השאר, גם כשיתחיל לפתות וינצנץ, אתה תראה, אם אתה מספיק, תאפשר לתודעה לנוח בזה, זה לא יפתה אותך יותר. רק מה קורה? וזה טוב, כי זה ככה יבנה את המוכנות. אנשים פחות מקדישים את תשומת הלב על זה, על עצמי, או אפילו לחקור. אז באים קצת חוקרים, יוצאים, ואז הם, רוב הזמן הוא יוצא החוץ, המאמינים שהם גופיזי והאובייקטים הם אמיתיים. אז אין שום, המסה הקריטית היא, לא לכיו, היא לכיוון הפוך. זה לא פתאום כזכיתי בלוטו וזה יתהפך פתאום. לא, או אם אתם רוצים לסמוך על זה, אבל הייתי סומך על זה. בזמנו, לפני שנסעת, אני זוכר שבשיעורים האחרונים אמרת שאין תהליך, כאילו הכל קורה ברגע. גם עכשיו אני לא אשתנה. מצד שני, אוקיי, אני מבין את הרעיון הזה שאין תהליך, רק שיש מסה קריטית שאתה צריך, זה על ציר של זמן. כל עוד שאנחנו שבועים בחלום, אנחנו צריכים את התהליך, אנחנו צריכים את הזמן כדי לייצר את המסה הקריטית. נכון, זה נכון. בגלל זה אינטנסיב, רטריט, או יותר שעות ביום להקדיש, וזה נדרש. איך עברת היום כדי לחוות את מי שאנחנו באמת, זה לא דורש לא זמן ולא מאמץ, אבל כדי להתיר את האשליה, התודעה צריכה נדרשת, נדרש מאמץ לתודעה. כן, כדי להתיר את האשליה. א', לתת לה... שאני אתעסק איתו. אם היא יוצאת, להתחיל לחפור אותה, כן? כי אם היינו אומרים, אוקיי, בוא נסגר 3 חודשים בבית, והכל באיזי, לא יוצאים, אין, לא יוצאים, יושבים, לא מדברים, לא קוראים, לא, רק סביב הנושא, שום כלום, שום, באופן, כל התנועה הזאת, היא תיחלש, ואז יותר יהיה התכווננות, יותר חקירה, לחוות את עצמך, לנוח בתוך עצמך, פתאום משהו יתהפך. יכול להיות שזה לא ידרוש מאמץ אפילו. כי התנועה תמשיך, רק עכשיו רק תתבונן על זה, תבדיל את זה, תחקור את זה, או רק תצפה על זה, בלי עניין. אם יש לך עניין בזה, אם אתה מבין, אין לי עניין יותר. לא משנה מה המחשבה תדמיין עכשיו, לא מעניין. אז אני לא הולך להתחיל
לחלום, ואני אכתוב, ואני אכתוב עכשיו ביזנס פלן, ואני אתכנן, לא, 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 מעניין אותי. לא משנה מה היא חושבת. לא יהיה לה, היא מהר מאוד, מה קורה לה? נחלשת, כי היא אשליה. מה יעלה? יצופו, יכול מאוד שיצופו, התנאיות מהעבר. בום, בום. כל ה... עכשיו, לא מזינים משהו חדש, כל מה שבמאגר יתחיל לצוף להתנקות. כן? בום, זה ה... עולה. עכשיו, בסדר, עולה, אנחנו לא זזים, אין לנו לאן לזוז. זה מתנקה, הניקוי הוא ניקוי מאוד אפקטיבי. זה לפעמים משילים מאטום. כשהוא נגמר, הוא לעולם לא חוזר. בטח אם אתה לא מתכוון להזין את זה יותר. לא חוזר, זהו. התנקה. אז זה מאוד עוצמתי. כמה אנשים מוכנים. כי זה מסה קריטית שאחרי זה, זה יכול לשנות את כל החיים לגמרי. הרי... שלושה חודשים? כי בהתחלה סיפרת בעוד או שלוש שנים, כאילו עשית לנו הנחה. אתה לא יכול במכה שלוש שנים, גם אם תנסה עכשיו, נכון? אז אתה עושה שלושה ימים, ואחרי זה עשרה שבוע, אחרי זה עשרה ימים, אחרי זה אתה עושה שלושה שבועות. הם גם הבינו שזה נדרש לתודעה ההכנה, מכינים אותה, אז הם, אוקיי, שלושה שבועות עשית, עכשיו חודש. חודש. 45 יום. מה הרווחים ביניהם? לא יודע, אין לי שום דבר מובנה, אני מוכן לשחק. בגלל שלי לא יצא לבוא משום... בחיים האלה לא באתי משום רקע של tradition, של מסורת. אסכולה. אסכולה, אין לי מושג, אני... אין לי מושג. ייבנה מעצמו. כן, זה מי שמוכן. אתה לא למדת אצל מורה? מה? לא למדת אצל מורה מסוים או משהו כזה? או רק שיתפתי ידע, וזהו, והלכתי. הייתי זה עם עצמי. כל העבודה הייתה ביני לבין עצמי. שוטטתי עבוד. אז לפעמים גם לפעמים אנשים, הטענה שאנשים אומרים, איך שבאת לעצמך, אתה ככה בא לאנשים, זה יותר מדי אינטנסיבי. אתה אומר, לא באת, כאילו שוטטת הרבה זמן. זה לא... לא משנה. זה אינטנסיבי בהתמסרות. כן, הייתי, דחפתי לקצוות, גם למקומות ש... פתאום הייתי בלא מוצא. מה זה אומר? תקוע, עכשיו אני עם עצמי במחשבים, במחשבות, יש לי רק לעשות עבודה. הגעתי לאיזה מקום, לא יכול עכשיו ללכת, גם אם אני מאוד כואב לי ומאוד בוכה לי, ואני לבד עם עצמי, אני מסתכל לכל הכיווני, אין אף אחד, אין לי מה לעשות, יש לי לעשות עבודה. כי חיפשתי, היו לי כל מיני דמיונות שם, של להיות במערה ולהיות לבד ולהתבודד וכל... אז באמת, הזזתי את הגוף למקומות האלה. רק מה שפגשתי זה את כל המחשבות. הם לא זזו למעלה, הם לא היה להם את הרעיון הזה. אז הכל צף. עכשיו אני, וואו, מה זה? ואני לבד, ואין לי גם לאן ללכת, זה היה לי... זהו, מסר לעשות עבודה. אבל אני מתחבר לאובדן תקווה שדיברת. לבד, אני במערה, זה לאבד תקווה. אז בכל זאת יש בזה איזשהו... במקומות האלה, בכל זאת יש איזשהו... דווקא במקום הזה, אולי כן, יש אפשרות להציף את הכל כדי לשחרר. לא צריך, הכל צף. גם בחיים זה צף, זה בסדר. העניין הוא... אנחנו גם בחיים במערות לפעמים.
העניין הוא זה כמה, כמה אתה באמת מסור לזה. כי זה, אני מסור לחלום או לאמת? זה 1-0. Bhagwan often told the story of a man who tried to get rid of his shadow by burying it in a pit. Ramana סיפר את הסיפור של מישהו שניסה לקבור את הצל של עצמו בתוך בור. This man dug a hole and then stood on the edge. אז הוא חפר בור ואז הוא עמד על הקצה of it in such a way that his shadow was on the bottom. אז הוא עמד על הקצה של הבור, שהצל של הגוף היה על הבור, בפנים. אז הצל היה על הבור שהוא רק עשה, אחרי שהוא מיקד את הצל in this way, he started throwing soil on the shadow to attempt to bury it. אז הוא התחיל לחסות את הצל עם האדמה שהוא... הוא לא עשה מספיק מהר. On the shadow, in an attempt to bury it, בניסיון לקבור אותו. Of course, no matter how much soil he put in the hole, לא משנה כמה אדמה הוא שם בחור, the shadow still remained on top of it. הצל נשאר מעל. Your mind is an insubstantial shadow, הוא צל שהוא לא מוחשי, that will follow you around wherever you go. הוא יעקוב אחריך לאן שתלך. Attempts to eliminate or control it cannot succeed. הניסיונות לחסל אותו או לשלוט בו לא יצליחו. While there is still, כל עוד יש את ה-still, a belief that the mind is real. כל עוד יש את האמונה שהתודעה היא אמיתית. עכשיו תשימו לב שכל הידע מפמפן לתודעה, תתעוררו, התודעה היא לא אמיתית, היא לא אמיתית, היא לא אמיתית, היא לא אמיתית, היא לא אמיתית. בשביל זה. כי לא משנה מה התודעה תעשה, כל עוד היא חושבת שהיא אמיתית, היא לא...